שלום לכם, נמצא איתנו צבי מגן, שהיה בעברו השגריר באוקראינה, השגריר ברוסיה וראש ארגון נתיב, שזה ארגון שהוא תף פי או יחד עם הסוכנות, עוסק ברוסיה בהבאת העולים ארצה. שלום לך צבי מגן. שלום לך. אתחיל עם שאלה קטנה, אתה יכול להגיד לי מה רוסיה רוצה מאיתנו? זו שאלה הכי גדולה, אף אחד לא יודע. אז בסופו של דבר, לשאלתך ובקצרה, פרשת הסוכנות איננה סופית ואיננה ראשונה. אנחנו נמצאים בשרשרת של מהלכים רוסיים שמכוונים ככל הנראה להרעת היחסים עם ישראל או לסכסוך, אלא אין לי הסבר אחר. וזה מתחיל די מזמן, אבל ספציפית מאז תחילתה של מלחמה באוקראינה, יש סדרה של מהלכים, אחרון בהם זה סוגיית סוכנות. לפני כמה ימים גם השמיץ את ראש הממשלה, לפני כן היו התבטאויות אנטישמיות של שר החוץ, אם אני זוכר נכון, שר החוץ, כן? לברוב, נכון. ניסיון להשאיר אותנו במועצת הביטחון, ומאמר הייתי בתקשורת רוסית ובינלאומית, שמשמיצה את ישראל על פעילותה בסוריה ועוד כאן וכאן הדברים. הרצף הזה מוביל רק לכיוון אחד, מישהו שם מנסה לקלקל את היחסים בין רוסיה לישראל. למה? שאלה טובה, אני רק יכול להישאר בתור פרשה. שאר נא למה? לא בגלל סוכנות. סוכנות זה נקודה כואבת לישראל שבחרו בה כדי לתקוע לנו אצבע בעין. כי מה? בהנחה שהיא לא תידרש ליישום הנקודה הזאת. צבי מגן, צבי מגן, יש סיבה או שזה קשור במשהו אישי? נאמר, ההתבטאות בעבר של האדון לפיד, ראש הממשלה. אינני יודע מה הסיבה, אבל אני משער שכמינימום זה קשור ביחסים עם איראן ומדינות אחרות באזור. אני מזכיר ביקור אחרון של פוטין באיראן, נוכח ביקורו של ביידן בישראל ובאזור, ויצירת איזושהי ברית אנטי-אמריקנית, שחשוב להם להדגיש מול האיראנים שהם מסכסוך עם ישראל. אני מזכיר שיש תלונות בלתי פוסקות של סוריה ואיראן על תמיכתה של רוסיה בישראל בנושא סורי, מב"ם, תקיפות ועוד כאלה דברים. לזה אפשר להוסיף עניין רוסי להדליק פה איזה משבר קרוב, אולי לא גדול, אבל כזה שיסיט את תשומת הלב מאוקראינה ויתן לרוסיה איזושהי נקודות זכות לתמרון בזירה הבינלאומית. ואני גם לא פוסל אפשרות שמישהו בקרמלין מסתכסך עם אחרים ומנסים לקלקל את היחסים ישראל כחלק ממאבקי כוח פנימיים ברוסיה. עד כאן. אמר לי, מה המשקל של, הייתי אומר, העניינים האישיים, היחסים האישיים, או הכעס הגדול שיש ברוסיה על האדון לפיד? אני לא מייחס לזה משקל בכלל, זה תירוץ. לפיד היה מספר 2 בממשלה, או אם תרצה מספר מקביל לאחד, במשך כל תקופת המלחמה עם אוקראינה, הוא זה שהשתתף בייצוב המדיניות הנוכחית של ישראל מול רוסיה, לרבות מדיניות ניטרלית בסוגיה האוקראינית. ישראל לא הצטרפה לו לסנקציות ולסיפקה מערכות נשק והתנהלה באחריות, ולפיד היה שם, כך שלטעון שעכשיו הוא נגד רוסיה, זה פשוט לא רלוונטי, אבל רלוונטי מה שאמרתי לדעתי. האם אנחנו עדים בעינינו ממש לרדת מחדש מסך ברזל על יהודי רוסיה? לא, אנחנו עדים לניסיון ללחוץ מדינית על ישראל, עד כאן. זהו? והלחץ על ישראל הוא מה? שהיא תתבטא נגד אוקראינה? לא תשלח כסף? לא תשלח עזרה רפואית? מה? אנחנו לא יודעים. לא בגלל אוקראינה. לא בגלל אוקראינה. חד משמעית לא. זה זירה בינלאומית, זה מאבק גלובלי. טוב, צבי מגן, השגריר לשעבר ברוסיה באוקראינה, תודה רבה לך, אני מקווה שנחזור ונדבר. חן חן ויום טוב. תודה רבה, בכיף.